אם בסוף נקבל ילד, אז עובדה שזה לא קוצר דקה. זה תשובה של מוישה. הרב בויש לא אומר ככה. אנחנו נפגשים כל הרבנים פעם בשבוע על מקרים, אנחנו נפגשים גם על ניהול המכון עוד פעם בשבוע. כל שבוע יש לך מקרים שאתה מתלבט עליהם. צריך להבין שזה מקרים לפעמים שהרופאים התייאשו, ודאי הזוג באים בייאוש ובעננה כבדה, וכולם אומרים להם אין מה לעשות, ובאים לפה וממש משתוקקים שנמציא להם משהו חדש ומשהו אחר. ישיבת מקרים באמת נולדה מצד הצורך שלנו במכון, למצוא פתרונות למקרים מורכבים. ואנחנו בעצם מנסים, תוך כדי בעצם הישיבות האלה, למצוא את הפתרונות הרפואיים וההלכתיים. יש לפעמים בעיות קשות מאוד שאנחנו נתקלים בהן ולא יודעים, מתחבטים מאוד מה לעשות. אז אנחנו עושים משאל גדול בין הרופאים, ואחר כך אנחנו יושבים. אנחנו מתחילים תמיד את הישיבה מהצגה של מקרה. תמיד זה מקרה מורכב, גם לרבני המכון, אפילו אחרי ניסיונם הרב שנים. ובעצם אז מציגים, אנחנו תמיד עושים את זה בצורה של הצגה של השאלה, הרקע הרפואי של השאלה של בני הזוג. אנחנו גם מביאים בעצם אפילו רקע מהספרות הרפואית, זאת אומרת מחפשים במאמרים, נותנים סקירות ספרות, מה עד היום בעצם בעולם הרפואה, ואז אחרי זה יש דיון שכמובן בו יש דעות לכאן ולכאן, ולפי זה מנסים לסכם, והרב שבעצם יחד עם בני הזוג מנסה אחר כך לבוא ולתת להם, להציג להם את הפתרונות שעלו. אם הרפואה תתקדם ופתאום הוא יוכל ללדת גם רגיל, זה לא נקרא פצועה דקה. בגלל הדיסקרטיות, גם בתוך המכון, לא יודעים באיזה זוג מדובר, אבל מעלים את הבעיה לפרטי פרטים עם המסמכים בלי השם, והרבנים דנים מה מומלץ לעשות. התייעצות ברוב יועץ, אני יש לי עוד מישהו ועוד מישהו ועוד רופא ועוד נתון ועוד איזושהי גישה שאולי לא נמצא במרכז הרפואי אחד, נמצא במרכז רפואי אחר. יש הרבה אנשים שלא מסוגלים להגיע לכל המרכזים, כל הרופאים. יש לנו ברוך השם קשר עם כ-400 רופאים בצורה כמעט יומית, ולכן הרבה פעמים מגיעים לתשובות הרבה יותר רחובות, הרבה יותר ממוקדות, הרבה יותר מתאימות לזוג. המטרה היא לתת לזוג לא תשובה הוא יכול ללכת לרופא אחד ולקבל. הזוג צריך, שהבעיה מורכבת, לקבל סיכום של סיעור מוחות של אנשים שבקיאים בכל הפרטים האלו, ואז נותנים תשובה הכי טובה שיש, וברוך השם זה הוכיח את עצמו. יכול להיות שהרב של הזוג, הוא מכיר את התשובה של פוסק שהיה בדור הקודם. הוא לא יודע את הדברים התקניים, כפי ששמעת פה בדיון. דברים משתנים, ולכן יכול להיות שגם הפסיקה משתנה בהתאם. אנחנו יושבים בצומת מאוד מאוד חשובה, שאנחנו מחברים גם את הפסיקה, גם את התורה, גם את הרפואה, גם את ההלכה, גם את החסד. הכל מתחבר יחד ברגישות רבה, לא נלחמים על כל ילד, לא מוותרים על אף אחד. תמיד עולה גם כמה מילים על הצד הנפשי, וככה גם הרב כשהוא חושב, הוא מכניס גם שיקולים אחרים ולא רק הלכתית, ללכת מה שיותר לכולה לפי הפוסק שלו, ורפואית משהו שאנחנו רואים בו סיכויי הצלחה גדולים, ולא להכניס את הזוג לאיזה ניסוי. מדובר על מציאות אחרת שלנו. היום אנחנו מדברים על משהו הרבה, לכן היום. זה נפלא, המון חוזרים. עוד חודש יושבים, לפני חודש היה מקרה, אז הגענו לרופא הזה וזה, והיה ניתוח והצליח. וכמובן שיש הריונות, כולם שמחים, ושיש לידות ויש בריתות, אז תראו למטה את כל התמונות על הקיר, שהרבה פעמים בעצם תוצאות ממפגשים כמו אלה. ומרגש שלמשל לפני שבוע באמצע הישיבה, אז אמרנו דבר מסוים, ולישיבה הבאה אתה שומע שזה הצליח ויש עוברים, ואחר כך אתה שומע שיש הריון, אחר כך אתה רואה מוזמן לברית או לזבת הבת. זה דברים שכל פעם מרגשים מחדש.